מנהלי בנק לא נהיה. למה לא? עורך דינים לא נהיה. הם לא אשכנזים. אשכנזים זה אשכנזים. פעם ראית מורה פלאפל אשכנזי? והם ממש לא נחמדים. אנחנו המזרחים, אנו להעיר אותך. אמנון לוי פוגש את הלא נחמדים. הדור הבא של הפנתרים השחורים. התחילו בהורים שלנו, מוחקו אותם. האם מכאן תצא המהפכה המזרחית הגדולה? המהפכה תבוא, הבערה הגדולה תבוא. זה יעלים? כן. הפנים האמיתיות של השדה הדתי בערוץ הישראלי.